אומרת, אחת המטלות היא לחכות פוליטיקאים, וכן, הם מקבלים על זה ציון. גם על החיקוי. בוודאי. אנחנו הבאנו לכאן שני שרים בממשלת ישראל. עמיר פרץ, בוקר טוב. בוקר טוב. השרה ציפי לבני, בוקר טוב. בוקר טוב. ואנחנו נשמע מהם את דעתם בעצם על העניין הזה. אוקיי. השרה ציפי לבני, תלמידים שמחכים פוליטיקאים מקבלים על זה ציון בבתי הספר באזרחות, דעתך? נכון. אז הדעה שלי שמה שהפואנטה פה בכל הפרויקט הזה הוא בעצם לא החיקוי עצמו. זאת אומרת, אנחנו כן מקבלים ציון על החיקוי, אבל זאת לא הפואנטה בכל הפרויקט הזה. הפואנטה היא ללמוד אזרחות בצורה מגוונת, בצורה כיפית, בצורה הומוריסטית. ועמיר פרץ, דעתך בנושא? אתה רואה אותי טוב? שנייה אחת. בוא נדע זה כאילו, אזרחות זה לא בדיוק מקצוע מלהיב, הניסיון של לחכות את זה, זה ניסיון מבורך, כאילו כל דבר בהומור יקלט יותר טוב. אני יודע יותר. מה מעניין אותך, צריך לומר, שניר חדד באמיר פרץ? מה מעניין אותך באמיר פרץ? מה לא מעניין באמיר פרץ? אולי תגיד את זה במבצע של אמיר פרץ, מה מעניין אותך באמיר פרץ? למה אתה מציע הצעות כאלה? חייב? טוב, שנייה. לאמיר פרץ אין מבטא, זה משהו שגיליתי אתמול. מה זאת אומרת, אין לו מבטא? אין לו מבטא. יש חקיינים גרועים בארץ. הבנתי, אוקיי. אבל יש לו באנגלית. מה אתם יודעים היום על אמיר פרץ ועל ציפי לבני שלא ידעתם לפני? אז על ציפי לבני, מה שלא ידעתי זה על העבר שלה, על איפה היא גדלה, עם מי היא גדלה. אני לא ידעתי בכלל שאבא שלה הוא בעצם, הוא היה חבר ליכוד, שהוא היה ממפקדי האצ"ל. אני לא ידעתי את כל זה. אני לא ידעתי על תקופת הנוער שלה, על איך שהיא התבגרה, איך שהיא גדלה. אני יודעת מה היא עושה היום, אני כן ערה לזה, אבל על העבר שלה יותר למדתי. תודה. שירן מתתיהו, לא זיהינו אותך. ושלום לקורן לוי, שהיא המורה בבית הספר, מיוזמי הפרויקט המיוחד הזו, אזרחות פעילה. אחד הרעיונות, לטעמי, אחד הרעיונות הטובים, אזרחות כפי שהיא, ללמוד את החוקים ואת כל זכויותינו וחובותינו כאזרחים במדינת ישראל, זה משהו שהוא קצת מאוד, אני אגיד את זה בעדינות, קצת משעמם, זה יהיה בסדר? כן, אבל בצורה הזאת אולי אפשר יותר לחוות את העניין. אנחנו די מסכימים עם מה שאת אומרת. אגב, זה לא היה רעיון שלי לבד, זה רעיון של מנהל בית הספר. יש לנו מנהל חדש שבאמת החליט שאנחנו צריכים לקחת על עצמנו להעשיר את ההוראה ולגוון אותה, ובאופן כללי ובאזרחות בפרט, מהסיבות שמנית כרגע. ובאמת אנחנו עושים לכל אורך השנה כמה וכמה פרויקטים שמשלבים ביחד את התלמידים של אזרחות ואת התלמידים של משפטים. יש לנו גם מגמת משפט עברי בבית ספר. אז אנחנו רואים תוכניות בטלוויזיה שהמאסטרפיס שלהם זה בעצם החיקויים של כל הפוליטיקאים, ואולי לנערים ונערות צעירים זה נראה כמו אולי זלזול בעצם באותם אנשים חשובים. לא חלילה. לא, החיקויים הם לא ממש מראים את הפנים החיוביים שלהם. אני מסכימה איתך, אבל אנחנו עושים את זה בצורה קצת אחרת. נכון שהחיקוי הוא לא המהות של העניין, וזה יותר מתקשר אצלנו לפעילות שסביב חג הפורים. אנחנו בחודש אדר ומרבים בשמחה, והחיקוי הוא דרך אחרת להעמיק חקר באישיות הפוליטית שעומדת מאחורי המשפט האחרון, קונדוליסה או משהו כזה. כמו שסיפרה שירן, היא חקרה והיא למדה על ציפי לבני, גם על העבר שלה, וכמו שסיפר שניר, הוא התעמק קצת בדמות שאותה הוא הולך לחכות, לאו דווקא בניואנסים המבטאיים שלו, אלא בין היתר גם באג'נדה הפוליטית שלו. הוא למד על הדעות שלו, על ההשקפות שלו, והיא גם למדה על האדם על הדמות שהיא מייצגת. לא ספר להם שבוז'י כבר, לא, סורי, יצחק הרצוג הוא כבר שר הרווחה, שהם החליפו את הדמות. כן. וזה באמת עניין אתכם? דבר ראשון, אני רוצה לחלוק על מה שהיא אמרה בקשר לארץ נהדרת. ארץ נהדרת אולי מציג פנים שליליות, אבל הוא מציג פנים. כאילו, בני נוער ממוצעים לא יצפו בחדשות, אבל בארץ נהדרת כן. ואם אנחנו יודעים משהו, גם אם זה היה שלילי, ובוא נודה, הם לא צריכים את ארץ נהדרת בשביל להציג פנים שליליות. אז חוץ מזה, אולי מגיע להם. שירן ושניר, תודה רבה לכם, ותודה.
גוונים מהממים. תודה. פנימית. רגע. חכי עוד איתנו מיד, אנחנו ממשיכים. רק הגעת. בכל בוקר השבוע אנחנו עוקבים אחרי המשתתפים.